ערב טוב והרי חדשות. לפי חכמים זיכרונם לברכה, זה ערב שנמצאים בו מלכים ומלכות. תסתכלו כל אחד לצד ויראה איזה מלך יושב לידו. כל אחד, חכמים זיכרונם לברכה אמרו שאתם מלכים. לא רק שאנחנו בני מלכים, לא רק שאנחנו הבנים של הקדוש ברוך הוא, אלא כל אחד ואחד אנחנו צריכים להסתכל עליו כמלך, ולא רק להסתכל עליו, אלא להמליך אותו עלינו. כמו שאנחנו היינו מצייתים למלך ועושים בשמחה ובזריזות וברצון את בקשותיו, ככה אנחנו צריכים לעשות כלפי כל אחד מישראל. שמעתם פעם דבר כזה? בשעה שמביאים אדם לדין, שואלים אותו, המלכת את קונך? המלכת את הקדוש ברוך הוא עליך? מה פירוש המלכת? אתה היית עבד שלו? הוא היה מלך? אתה המלכת אותו על כל איבריך וגידיך? כן או לא? האם כל האיברים והגידים שלך נשמעו לבורא יתברך? והיה אם שמוע תשמעו? כן או לא? שאלה שנייה, המלכת את חברך? וואו, מי פה המליך מישהו? מהחברים, מהשכונה, מהבית כנסת, מהעבודה, מהמשפחה? ישאלו אותנו, המלכת את חברך? הרי שחובה על כל אדם להגיע לדרגה כזו ביחס לחברו, עד שימליך אותו ממש עליו, ובשיעור כזה שהוא ממליך עליו את הבורא. מפה רואים עד כמה חובה לכבד אחד את השני כמכבד פני מלך. אמרתי לכם זה יהיה קשה מה שאני הולך להגיד, אבל מה לעשות, ישאלו אותנו ואנחנו נצטרך לענות. מי רואה יהודי ברחוב וחושב שהוא מלך? אנשים לא אומרים שלום אחד לשני, כל אחד מברתו עם כוחו, מכל הדאגות שלו משקף החוצה, ורואים שעוברים עליו ככה וככה וככה, ואם ישאלו אותו, תראה איזה תשובה הוא יקבל, ככה באיזה פליטה, ככה, אם בכלל יענה לו, זה יהיה איזה בפליטה, וכאילו, מה אתה רוצה ממני? מה עצרת אותי? על מה? מה קרה? מי יעמוד ובסבר פנים יחייך ויגיד, כן, במה אני יכול לעזור? מה אני יכול לשרת אותך? איי, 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 איי.